היי חברים, זו אילי זווארו, והיום אני רוצה להראות לכם פעילויות מגניבות לפורי שמשלפות בינה מלאכותית, למידה שיתופית, עם כמובן אלמנטים של פורים. אז בואו נתחיל בעצם, אני אראה לכם איך ליצור איזשהו לוח שיתופי שיש בו מטאפורות מפורים ומהחיים האישיים שלנו. למשל, דוגמה, עוצרו הם... משלוח מנות, עוצרו מסכה לפורים, שמשקפת מטרה. או משאלה שיש לכם. אז אתם יכולים לראות פה למשל מסכה לפורים. בחרתי לעצב מסכה לפורים, אם המטרה שלי להשתפר במקצוע חשבון, אז בעצם יש פה מסכה עם כל מיני מספרים עליה, אז זה בעצם משקף את המטרה הזו. <coughs> יש פה איזשהו אה, משלוח אה, מנות שהכינה אה, גם מורה שהדרכתי, היא לא רשמה מה שם, אה, שבעצם יש פה כל מיני דברים שקשורים לבית ספר. והצלחה, אז זה מין משלוח מנות שמשקף הצלחה. משלוח מנות כזה, למשל, באמת משקף את, את, ה, את הניצחון או את השלום, ארץ ישראל עם המון המון לבבות בתוך משלוח המנות. ומשלוח מנות כזה של המורה גלי יצרה, בעצם משקף את הרוגע והשלווה שאני הייתי רוצה שיותר תהיה לי בחיים. אז אם אני ממש הולכת איתכם מההתחלה, נכנסים לגוגל ורושמים פדלט, בפדלט יש בעצם עד שלוש לוחות אה, שיתופיים בחינם, פדלט. לוחצים על פדלט נקודה קו, וזה יוביל אותנו לעמוד הבית, ופה פשוט נפתח חשבון, אם זה פעם ראשונה, אז תלחצו Sign Up, עד אה, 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 שלושה לוחות בחינם, אבל תמיד אפשר למחוק, ויהיה עוד ועוד ועוד. כל פעם תמחקו ותעשו אה, שלוש, או מנוי בסך הכל 19.90 לחודש, עם מספר בלתי מוגבל של לוחות. אז um, עושים סיינאפ ונכנסים, עדיף להיכנס עם גוגל הרבה יותר מהר. טוב, אז אחרי שנכנסים לוחצים על Make a Padlet, צד ימין, למעלה, ויפתח לוח. אני בוחרת תמיד באופציה הראשונה, לוח רגיל ופשוט, ופה אה, אפשר לתת לו כותרת, אפשר גם לשנות את זה אחרי זה, למשל, אה, משאלה, משאלה שלי לחג פורים, סתם לדוגמה. ו-done, done. זהו, הוא בחר לי את הרקע, אפשר לשנות את זה בהגדרות, אם בא לכם. אממ... אני הולכת פה לגלגל השיניים, ואני יכולה לשנות פה את הרקע, להוסיף עוד הוראות פה ב-Description, ותחת comments, או בעברית תגובות, אם אצלכם זה בעברית זה יהיה רשום תגובות, פשוט פותחים את זה ככה, טאק, וזה מאפשר את הלמידה השיתופית ואת המשוב עמיתי. זהו, אני עושה איקס, ואת זה אני שולחת לתלמידים שלי. פשוט מעתיקה את זה, מלמעלה, זה בדרך הכי קצרה, שולחת לתלמידים. כל אחד יוכל לפתוח את זה. תראו, נגיד אני תלמיד עכשיו, יפתח לי. מה התלמיד עושה? אז אתם צריכים להסביר כמובן מה לעשות, ולתת את המטלה. אפשר גם לכתוב פה ממש את ההוראות. לא חצי מעלה פלוס. התלמיד, התלמידים לוחצים פה על הפלוס, תדגימו קודם, תעשו שתי דוגמאות קודם כמורות, פלוס. ואז אחרי שנפתחת לו פתקית, אחרי שהוא לחץ על הפלוס, התלמידים לוחצים פה על שלוש הנקודות. אוקיי? הם לוחצים על שלוש הנקודות, זה נפתח. עכשיו, אם זה בעברית אצל התלמידים, זה יהיה כתוב בעברית, ואז הם צריכים ללכת ל-אני לא יכול לצייר. מחפשים כזה... פתקית בצבע ירוק, שכתוב עליה אני לא יכול לצייר, ואם זה באנגלית I can't draw, עכשיו הנה, אצלי כתוב I can't draw, ומיד זה מגיע לפה. עכשיו, פה האור התלמיד מייצר תמונה במינה מלאכותית, ולכן כרגע הוא צריך לכתוב באנגלית, אוקיי? יכול להיות שהמחשב שלו עושה איזשהו תרגום אוטומטי והוא כן יכול בעברית, אבל במחשבים רגילים בלי תרגום אוטומטי צריך לעבוד באנגלית. אז הם יכולים לעבוד עם גוגל תרגום, פשוט ללכת לגוגל תרגום אם הם צעירים ולא יודעים אנגלית או אם זה לא שיעור האנגלית ונכתוב בעברית וגוגל תרגום יתרגם להם. ואז הם באים ומדביקים את זה פה. עכשיו, בוא נגיד שאנחנו עושים משהו לפורים, אז ניקח את זה ל... למשל, אני אכתוב a פורים mask. פורים mask. a mask. אז נגיד שאני רוצה שיהיה לי שמח ואני אהיה מאושרת, אז אולי אני אעשה משהו כמו פורים mask. many... סמיילי אימוג'יס, אוקיי? אולי משהו שמשקף אימוג'ים, משקף שמחה. אוקיי, okay, אז קיבלנו כל מיני תוצאות ופרשנויות שונות. אני חושבת שזה מסכה שיש עליה אימוג'יס והיא מסמלת את זה, אז אני נלחץ על זה. איך, שנ... איך שלוחצים זה נכנס לפתקית, אתם רואים? ככה. ואז אפשר להגיד, um, מטרת, uh, לא, um, מסכת הפורים שלי. להיות שמח, אוקיי? עכשיו, למטה אפשר לצרף חיבור, כתיבה, עברית, אנגלית, ערבית, מה שאתם צריכים להתאמן, אתם רוצים שהם יכתוב, שיכתוב את זה, תשלבו בפעילות המגניבה הזאת גם איזשהו חיבור בהתאם למטרות הפדגוגיות שלכם, מה שחשוב לכם שהם יתאמנו עליו, אולי זה סימני פיסוק בכלל, אולי זה אוצר מילים, אולי זה כתיבה, כתיבה יצירתית, אז... בעצם איזה, תצרפו לזה איזושהי מטלת כתיבה שהם כותבים בעצם פה למטה, אתם רואים? בחרתי, צריכים להסביר למה. בחרתי מסכה שיש פה, בעצם יצרתי בבינה מלאכותית מסכה שיש עליה הרבה סמיילים שמחים, אוקיי? אה, כי אני אה, מציב לעצמי מטרה לראות את אה, הדברים. הטובים והחיוביים יותר. Uh, וזהו, פה כמובן אפשר לשנות צבע אם בא להם, אפשר לעשות את זה פורפול בלו, כאילו יש פה כל מיני צבעים מגניביים, ואז פאבליש וזהו. ברגע שתראו מלא מלא תלמידים שעושים הרבה דברים, הם יכולים להתחיל להגיב אחד לשני, פה למטה. ולהגיד, למשל, אני מאוד מזדהה עם המסכה שלך. גם אני צריכה לעבוד על תה-תה-תה-תה-תה, לראות את חצי הכוס המלאה, אולי בכלל אתם רוצים להכניס פה פתגמים וכדומה. טוב, בואו נעשה עוד דוגמה, אני לוחצת שוב על הפלוס, בואו נעשה עכשיו משלוח מנות מטאפורי, פלוס שלוש נקודות בפתק. I can't draw, זה בצבע ירוק, בדרך כלל בצד, כאן, I can't draw, ומתחילים לכתוב, אז אני אתחיל מלכתוב. gift basket, או a gift basket of, ואז משהו שאני מאחל לעצמי. אז אולי אני אעשה a gift basket of, an Israeli flag and happy uh, people, ואז אני אעשה שלח. טוב, קיבלנו פה דברים מהממים. אה, יש פה, אה, אתם רואים, כל מיני, מיני אופציות, אני טיפה להגדיל אגדיל, לא, לא מצליחה. Um, אני אבחר את משלוח המנות הזה, זה או זה, נראה לי זה, כי בפנים יש את הדגל, אז זה יותר מייצג את המשלוח המנות עצמו. אז בסדר, אז אני זורמת עם כל מיני פירות ודגלים ישראלים, ואני אגיד uh, משלוח המנות לפורים, לפורים שלי, ולמטה כמובן אני uh, אסביר למה בחרתי. בחרתי או יצרתי בבינה מלאכותית, מלאכותית, משלוח מנות של ישראל כדי לסמל משאלת שלום. זהו, משאלת שלום. ו-publish. עכשיו התלמידים יכולים לקרוא את אחד של השני ולמטה להגיב, להגיב אחד לשני. ולעשות איזשהו משוב אמיתי, להגיב למשלוחי מנות שהזדהיתי איתם, או מסכות שאני גם רוצה לעטות על עצמי, וקחו את זה לכל מיני מקומות מופלאים. שיהיה המון המון בהצלחה, אל תשכחו להירשם לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי ביי!